תקל. על כן לדחוק עצמו לפחות בכוס אחד, יש לו רביעית שלם. ואם יש בכוס כמה רביעיות, אז יש לו בור. כל ארבעה כוסות צריכים שיפה והדחה, שיחצה מבית ומחוץ בכל פעם. אנשים צעירים, בדרך כלל אין להם בעיה עם זה. או מי שרגיל לשתות יין. ומי שלא רגיל לשתות יין, אז הוא לא רגיל לשתות רוב רביעית בבת אחת. אבל לשתות רוב רביעית, כשזה יין, על בטן ריקה, יבש, לא יין, יבש, לא יבש, לא מצענן. יבש, אין בעיה. אז צריך להיזהר. לכן, לכת תחילה, לשתות את רוב הרביעית בבת אחת, שיהיה לפחות רוב רביעית. בדיעבד, אם הוא יפסיק כמה פעמים, אבל בין פעם לפעם יש פחות מכדי שתיית רביעית. אם הוא לוקח לשתות יותר, אם הוא לוקח לשתות רביעית, שתי שניות, שלוש שניות, אז כל הפסקה הוא יפסיק שנייה, בולע קצת, וממשיך. אחר, בסדר, בדיעבד זה טוב. תביץ לו עושה מלום לא גמר. אתה לא יודע, נכון? כמעט. מלא לגמר זה פחות מרביעית. רוב רביעית זה מלא לגמר. זה רוב רביעית. אז בשביל לצאת ידי חובה של קידוש, צריך שיהיה רוב רביעית. אבל בשביל ברכה האחרונה, בגלל שיש מחלוקת, האם ברכה האחרונה מתחילים על רוב רביעית או על רביעית ממש? אז בכוס יפה. אז בכוס השלישית והרביעית, אז צריך שבאחת מהם לפחות ישתה רביעית שלמה. כי אם באחת, אם הוא לא שתה רביעית, לא בזה ולא בזה, אז איך הוא יברך ברכה האחרונה? על הכוס הרביעית אנחנו מברכים ברכה האחרונה, על הגפן ועל פרי הגפן. אם הוא שתה רביעית בכוס של הקידוש, ובכוס השנייה, בכוס של האגדה, אבל בכוס השלישית והרביעית הוא לא שתה, אז הוא לא שתה רביעית, אז זה לא יעזור, בגלל שברכת המזון היא פתרה את הכוס הראשונה והשנייה. והשלישית והרביעית עדיין לא נפטרו. אלה צריכות לפטור אותה מחדש. אז לכן צריך לשתות שלישית. או כוס שלישית, או כוס רביעית, לשתות רביעית בפני עצמה. רביעית שלמה. שמיניהו גם אמר ויעקב יוסף, שזה, שאם אתה כאילו... אדם לא בטוח, שתה לא שתה, יש מישהו ששתה בטוח, יברך לפתור אותו. זה כאילו גם לא יספק, גם כאילו... זה יצא טובה. אם הוא מסופק אם הוא שתה רביעית או לא, אז שבקש ממישהו שיפתור אותו. בשביל זה, כמו שאנחנו אומרים... אדם חולה שאסור לשתות יין, הוא יכול להגיד למישהו אחר לשתות? אין במקומו? כאילו להגיד לו, לכוון עליו, לא במקומו, כאילו. אני יכול להגיד לו שיכן נוציא יותר לחומה? יכול להיות טיפה, אבל אני לא יודע. חכמה, הוא לא חייב. לא חכמה, אני אומר כאילו, שיפתור אותו. לא, זה מצווה שבגופו. כל מצווה שהיא מצווה בגופו... לא, ארבע כוסות, כן? כן, זה מקווה על ארבע כוסות. הוא מדבר על השתייה, על השתות ארבע כוסות. שני שער יש למקומו. כל מצווה שזה מצווה שצריך לעשות אותה בגופו, אז אדם לא יכול לעשות שליח. מתי אני יכול לעשות שליח? כשזה לא מצווה בגופו. או שזה מצווה שאני יכול לשמוע. כמו קריאת מגילה. או קריאת פרשת זכור. כאן אנחנו לומדים שומע כעונה. יש לימוד בגמרא במסכת סוכה ששומע כעונה. אני שומע, וזה כמו שאני אומר. אז נכון שיש מצווה... אני אומר את סדר. לזג. שמה? שאני עכשיו קורא, ואתם אומרים, אני עכשיו שומע שם אחים שלי, אני מסביר. אחים שלי, אח שלי... והוא שומע. והוא שומע, ואני אפשר שומע. גם הוא מכוון, גם הוא מקיים מצווה של סיפור יציאת מצרים, נכון? מה אם זה לרב מצווה למול, שגם חובה לאב למול לבנו, שזה חורה בגוף. לבין אכילת מצות שזה יש עוד תלושה שיוכל. למה למול זה כמו מצה? למול זה כמו מעקה, זה כמו תזוזה. לא בגופה. מצווה עליו, למול לא, לא? מצווה על אדם, לשים מעקה, מצווה על אדם, לשים מזוזה בבית. זה לא בגופו, זה לא מצווה שהוא עושה אותה עליו. זאת אומרת, המצווה יכולה להתבצע גם על ידי מישהו אחר. זה המודד. תפילין, המצווה יכולה להתבצע על ידי מישהו אחר בגוף שלו, לא בגוף שלי. אם הוא יעשה, אני לא קיימתי. אבל מזוזה בבית, אם הוא ישים מזוזה, אז בסדר. יש, בבית יש מזוזה. אז אני לא עשיתי, אבל בבית יש מזוזה.
בבית יש מעקה. הילד נימון, אז זה לא הוא עשה, אז מישהו אחר עשה. זה הרגע בעצמך. אדם שלא מל את בנו, ובדין מלו אותו. בא אחרי שנה, מה, הוא צריך לעשות לו עטפת דם ברית? לא, למה? הוא נימון. אז הוא איבד את המצווה, היה לו מצווה עליו, הוא הפסיד אותה. אבל את המצווה אי אפשר להחזיר, המצווה נעשתה. אבל מצוות שבגופו, כמו לשתות, לאכול כזית מצה, זה דבר שהוא צריך לעשות אותם. אם הוא יכול, יכול, לא יכול, אונס, טוב, אנוס רחמנא פטרי, אבל הוא לא יכול לבצע את זה על ידי מישהו אחר. וכל ארבע כוסות צריכים שטיפה והדחה. תרחץ אותם מבית ומחוץ, בכל פעם. אנחנו נמצאים בפרשת צו, עמוד קוף ממזי. איך? כל כוס לשטוף? כוסות לשטוף, כן. יש כאלה עושים קראת מים, עושים את הכוס? בדיוק. גם אצלנו עושים בבית. לשאני בבית. לא צריך לקרוא. לשאני בערוב שלי, אני יודע שאני מוסתפים מוצפים. הגיסים ולפה שלם, כל אחד. כל אחד הוא ענים טעם, והוא אחר. יש משהו, אתה בסדר, אני לוקח את הכסות, אני בסדר, יש לי. עליך, למי? יא. מבין לפני בעל הבית כמה שיש בה? שלושה מצות מאור וחרוסת וחרפס, וזור וביצה וחרוסת, זכר לתית שנתעבו בו הפתנו, ולכן מנחם בתוכו, הגבלות משקדים והזרוע זכר לפסח, בזמן בית המקדש שהיה מביא גם את הפסח בשעת המערת ההגדה וביצים זכר לקום החגיגה מנגן לעשות עזרו הצלי לביצה שלוקה במען ואם שכחו לו תעלה את עזרו בפסח נותר תלותו בלי פסח אבל גם די נוכלים צלי גם ביום ראשון כמו שכתבתי בספרי הקדש מקבצי אל נצרים זהה בכל ביצים כתכון שאולים בגדרה בפסח בפסח שחצו תפילה בימים המתוננים בתוך אחד, בפני עצמם ובפני כי אצלנו אלו המוכרים בביצים קונים אותם מן הערבים והם נשם אותם עם הקמחים שלהם ונדבק על שליפתם כי המחלכים חצו מיטב תחילה כי חמנו בפסח במה שהוא בסדר אומרים על הקערה זאת אומרת, בזמן שאנחנו אומרים את ההגדה אז אנחנו מביאים את הקערה, כמו שלמדנו במשנה, ויש לנו כמה סוגים של שינויים, שמביאים את הקערה, אחר כך מסלקים את הקערה, אחר כך מחזירים אותה בחזרה, כדי שהתינוקות יראו שינוי. והם ישאלו מה נשתנה, ואז לגרות אותם על ידי שאלה. אז אין הוא דומה סיפור שהוא בא על ידי שאלה ותשובה, מסיפור שהוא סתם בא לסיפור והוא... אבל אתה עושה, עושה מעשים, אתה מוציא, מכניס, מוציא ומביא, זה גורם לו, אם הוא לא יודע, אז אביו ילמדו, הוא לא יודע, אין לו דעת לשאול, או שהוא כבר יודע, היום הם כבר אין לבד, כבר כתוב בהגדות, כאן מוציאים את הקערה, הוא כבר אומר לאבא שלו לבד, טוב, אמא עכשיו מוציאים את הקערה, תוציא, כבר, אבל לא משנה, גם אם הבן יודע, אז... ואפילו יפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. מצווה לנו לספר ביציאת מצרים. מצווה לספר, בלי קשר, בין אם יודעים, בין אם לא יודעים. מצווה לספר ביציאת מצרים. אדם לא ייפול ברוחה, יגיד, טוב, זהו, היום כבר אין לי מה לעשות, היום הילדים יודעים, זהו. לא משנה, אפילו הוא לבד, מצווה לשבת לספר ביציאת מצרים. כל המעשה הזה שאנחנו רואים, החכמים האלו, מקדימים את זה עוד לפני ההגדה. כדי שתדע, זה לא משנה באיזה מצב בן אדם נמצא, כמה שאתה יודע, לפי מה שאתה יודע, תספר. גם זה לא משנה לא יודעים, אתה חדש להם. זה ודאי. גם אם אנשים לא יודעים, בין אם יודע, בין אם לא יודע. תמיד גם אין בית המדרש בלא חידוש. תמיד, בדרך כלל, בן אדם רואה, שומע, לומד משהו חדש. אז זה המצווה להגיד. יש, הגאון מווילנה ספר, שבלילה הזה יש 64 מצוות. מתפילת ערבית. מתפילת ערבית, לך המצווה של קריאת שמע דאורייתא. כל יום אנחנו אומרים את זה. המצווה של ייחוד השם. שמע ישראל, שמע אלוקינו השם אחד. כל יום יש את זה. זה קריאת שמע, לא.
זה שתי יש מצווה של ודיברת בה, משכבך ובקומך. מצוות קריאת שמע. מצוות ייחוד השם, נכון. מצוות ייחוד השם, זה כל הזמן. בן אדם הולך ברחוב, סתם. והוא בראש מתיישב. אני מאמין באחדות השם, אחדות השם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לבד. הוא המנהיג היחידי, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. כל זמן שאתה חושב כזה דבר, לך מצווה בשמיים. מצוות עשה מהתורה. מצוות אהבת השם, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. יש לנו מצווה, וזכרתם, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, למען תזכרו, עשיתם את כל מצוותיי, ואתם קדושים לאלוהיכם. אבל גם של אהבת השם, לא? אהבת השם אמרנו, ואהבת את השם אלוקיך. זה המצוות שאומרים אותם כל יום. אבל יש מצוות שעושים אותם בלילה, אז הם במיוחד. מצווה של ארבע כוסות, מצוות מצה, מרור, הלל. כל כוס זה מצווה? או שזה נהיה? מצווה ארבע כוסות. אבל זה לא מצווה בפני עצמה להתפלל ערבית? מה? זה מצווה מדרבנן. אז אני עכשיו עובד. נכון. מצווה תפילה. זה גם תפילה. יש חשיבות לערבית הזאת, מיוחדת. ערבית של ליל הסדר, דיברנו על זה בשנים שעברו, יותר גדול מערבית של ליל יום הכיפורים. ערבית מיוחדת במינה. הלילה הזה כתוב בחזקוני, בפרשת תולדות, שיעקב אבינו, כשהוא הלך להביא ליצחק שני גדיי עיזים, כשרבקה אמרה ליצחק, לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדיי עיזים, למה זה היה? אחד לקורבן פסח, אחד לקורבן חגיגה. יצחק, כשהוא רצה לברך את עשיו, הוא ידע מתי לברך אותו, דווקא בלילה הזה. כי בלילה הזה העליונים אומרים שירה, בלילה הזה אוצרות של תללים, של טל, נפתחים, והברכה חלה מפי המברכים. ככה כתוב בפרקי דרבי אליעזר, והיא זה בחזקוני, בפרשת תולדות. לכן זה זמן גדול. גם אם שמעתי, לא יודעת, למה יצחק לא אכל ממה שיצחק שעשה מביא לו? אם אנחנו עושה, אני סבא אכלתי, תודה רבה. אני אכל גם פיקומן. אז לא, שמעתי, אמרתי, זה הרבה. כן, אומרים שזה מה שיעקב אמר לו. יצחק אמר, הוא בא הכי חבר מרמה, בחוכמה, חוכמת תורתו, שמה? מרמה זה הפיקומן, לא שווה לי חושב. יש מדרש שאומר את זה, אני לא יודע אם זה פירוש, זה מדרש. כן. הוא אמר לו, בא אחיך במרמה על ידי האפיקומן. אבל זה הפירוש, שהוא נתן לו לאכול את האפיקומן ואז הוא לא יכול לאכול את זה. האמת זה גרעיני. אכלו, אכלו אותם, בסדר. אחר כך, בעזרת השם, הערה? יש לי כאן תפילה שכתב אותה חכם סלמן מוצפי, עליו השלום, כדי לומר אותה בליל יום טוב, בליל החג, בליל הסדר, אחרי הכיבוש. אחר הרב בן ציון מוצפי, הוא... אחרי הכיבוש. הוא כתב את זה, הוא מצא את זה בכתב יד. אבא שלו הדפיס אותה ומצאתי צילום של זה, צילמתי את זה בכמה עותקים, מי שרוצה שיקח. זה לילה גדול מאוד, הלילה שהברכה חלה מפי המברכים. טוב, נחזור לעניין שלנו. אז מביאים לפני בעל הבית את הקערה. כל הלילה שיש זמן מסוים בלילה. מה? כל הלילה שיש זמן מסוים בלילה. אחרי הקידוש. ככה הוא כותב. כל הלילה זה זמן גדול. כל הלילה זה זמן גדול. מרן בשולחן ערוך מביא מקום שנהגו לאכול צלים בלילי פסחים אוכלים, מקום שנהגו שלא לאכול צלים, אין אוכלים. ובכל מקום לא אוכלים סה כשהוא שלם, כשהוא צלול. היום לא יודע אם עושים את זה. אבל בכל מקום זה בכל אופן, זה ודאי שעשו. אבל צלי רגיל, סתם, עוף צלוי, בשר צלוי, בלילי פסחים, מרן אומר, תלוי מקום שנהגו, מקום שאין מנהג מסוים, לא לאכול. זה כמו מקום שנהגו שלא לאכול. אצל התימנים אוכלים, אבל סתם, בדרך כלל הספרדים נהגו מאז ומתמיד לא לאכול. צלים, בליל פסח, שומרים את זה למחרת. למה אומר ביום ראשון? מה? למה אומר ביום ראשון? להם יש זה. אה, חג שני, המטב שני של גלויות. להיזהר בכל הביצים
שזה ביצים שבאים ממילולים ונותנים להם לפני הפסח תערובות, והתערובות האלו הם חמץ. אז הקליפה אמנם לא צריכה הכשר, אבל אם אתה שם בסיר, בביצה, וזה מתבשר לך ביחד עם תפוחי האדמה או דברים אחרים, אז הם, אם יש שם תערובת חמץ בקליפה, אז עלול להעביר, זה לא עבוד. אם יש חמץ, אז זה מעביר חמץ. למה כבר שזה לא תבשיל? גם אם אתה רוצה להשתמש את זה, זה מגע בידיים שלך, אתה עושה את זה בתוך עוגה או עושה משהו, אתה... יש לזה גם נכון. אבל אם הוא אוכל הביצה חמץ... מה? אם אתה נגיד לך, אוכל למשל חמץ, תערובת חמץ. הביצה עצמו חמץ, לא? הביצה לא חמץ, זה דבר על הקליפה. מה זה דבר על הקליפה לבין הבפנים? בקליפה נדבק. כל החמץ? זה התערובת. הם אוכלים הרי תערובת שהיא חמץ. אוקיי. האוכל של התרנגולים. לא, אתה אומר, הביצה החיצונית היא חמץ, אבל גם בפנים אתה אוכל. לא, התערובת כשרה? אתה אומר לנו גם בפסח הוא נשאר חמץ התערובת. לא, לא, באדם, באדם... כשאתה היום מקבל ביצים, מתנובה או לא יודע מאיפה, בלולים נותנים... חודש לפני פסח נותנים זה, ומי שערב לי שהביצים האלו באמת הם חודש לפני? לא רק זה, בחיים לפעמים במחלים יש תמיד כאילו... הביצים לא מנקה, לא מנקה את המחלים. מנקים באמת את כל המחלים של כל הלולים. לא, מי שאכפת לו. מה זה שקים? אני אשכח את המחלים. לא, אני אמרת, אנחנו היה אכפת להם, גפיים, גם על זה. יש פה גרגירים שאומר, זה יפקע לכל פסע, לפסע. אנחנו היה אכפת להם. הרי מה זה יצפקיעה, שאלה לנו אכפת להם, אבל... שאלה לנו לא של ביצים פעם, דרום שלי. אז לפני פסע הייתי קטן. הייתי מגיע חשב שפותח לי את הדלת של המחל, ולמטה, היו מורדים כל המקרות הרוב שיש, ואז הייתי מכניס את הראש בפנים, ועם מקל מגרד את כל המחל מהקרוב הזה ישנה. ואחר כך מגיעה מסעית זיו, שחל יום כזה, היינו מכנסים את כל הלול. כל המעברים, כל ה... יש פיקוח, אבל היום... האדם היום שקונה תבנית ביצים, הוא יכול לדעת שמאיפה שהוא קנה, ככה באמת עושים? הוא לא יעשה. לא מה שיעשה, מחמד. לא, לא, לא. אז על הקליפה של הביצה, אם אתה מסתכל עליה ואתה רואה שהיא נקייה, טוב, נקייה. לפעמים רואים שהיא נקייה. אבל לפעמים אתה רואה שהיא לא נקייה. למה שאתה בן בסופר, אין לך בית. מה? בסופר אין בעיה. לא, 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 זה לא בסופר. למה בסופר אין בעיה? שותפים אותו, מה? מי פתאום? מה פתאום? מה פתאום? בסופר שותפים, אני אשים לך סימון, ימבק הכל. חותמת, יו. כן. חותמת, בלי להשתות. ברור לך שהשותפים? לא, לא, לא. קשה להם, ככה הם מלא בזה משברות. המגיעות, נכון. קשה להם. לא נקיות כאלה, לא. לא נקיות, לא. מה, אבל... הם הולכים לקיות, הם הופכות על מרגש של הבלול, נכון? הם לא שומעות על זה. אבל לפעמים, אחר, אתה תוכלה, כן. מה, אתה חושב שתהיה לך מוכן להגיד? מלא בזה ישבו, ישבו הרי, מה? זה לא כמו, משהו פח. מי ישטוף אותם? לא רק זה, אם היא... אה? אבל... אני חושב, נעשה מוכנה עם תבנית גדולה בדרך. זה ממש שותף אותם. אולי, צריך לבדוק אבל, בכל אופן, שווה בדיקה. לא, רק אם אתה... כשאתה קונה ביצים מהלול, אתה בטח אותם לוחלכות. אתה תלך לקנה גם ביצים, ישר עם ביצי חופש וכל הדברים כאלה. לא נוגעים בהם. ככה איך שמגיעים, איך שעושים מהלול, ככה הם מגיעים ללקוח. אני לא אוכל ביצים. אתה אוכל גם ביצים? לא. היפר הם נקיות, איך הם נקיות? אני אשלח אוכל. שמקים אותם. היה לי חבר שאמר לי, מגיעים אליו הרבה אורחים, הבנים שלו, החתנים, לפני פסח, יש לו ערימה של טוניות ביצים, הוא שוטף אחת אחת. אחת, לא רוצה להתקשר בפסח. באמת זה פסח, משהו. בכל אופן הבן אשחי יעיר את זה, שכשקונים ביצים מהערביים, הם מניחים אותם עם הקמחים שלהם, נדבק על הקליפה קמח, זה יבוא במגע עם מים, טקטק זה יהיה חמץ, לכן צריך להיזהר. טוב, הלכה למד א', נותר ידיו, ניסן. נותר לידיו לצורך תיבול ראשון, ולא יברך על נטילה זו. ואשרי הנזר לתור ידם בטיבול משקה בכל שנה כולה, כל שנה כולה. ועתרת ראשי הרב מור אבי, זאת אומרת בעינינו. והיה נזר בכל השנה.
והיה מזהיר לכמה בני אדם בזה, כי באמת מנהג העולם להקל בזה. בשאר רמות השנה, הוא בנוי על סברה, מה זה? יחידה. יחידה. עין, בשוט... ועין בשוט מתי, יוסף זל. מה שכתוב בזה. למדנו כבר בגמרא את המקור של ההלכה הזאת שצריך ליטול ידיים לטיבול הראשון ולא לברך. כמו שכל השנה כשאדם אוכל דבר שטיבולו במשקה, אז הוא נוטל ידיים בלי ברכה. אמנם לדעת הריף והרמב״ם צריך לברך, אבל יש לנו דעת התוספות שם במסכת פסחים, דף קופתת וב, שהם אומרים שבזמן הזה לא צריך בכלל ליטול ידיים. אז בלי ספק מרן בשולחן ערוך פסק שנוטלים ידיים ולא מברכים. מה הדין? מי שהתבלבל וברך. תוספות בפסחים, בקופת תואר, עמוד ב'. זה מתחיל בעמוד א' וממשיך בעמוד ב'. ובשולחן ערוך בזמן קוף נון ח'. מה הדין? אדם שטעה ברוחץ אחרי קדש בליל הסדר, נטל ידיים, לא מברכים, הוא התבלבל וברך על נטילת ידיים. יצא ידי חובה. יצא ידי חובה של מה? של נטילת ידיים. השאלה היא האם כשהוא מגיע ומוציא מצע, עכשיו הוא צריך ליטול ידיים. מגיד, רחצה, צריך לרחוץ ידיים, ליטול ידיים עם ברכה. הוא כבר ברך מקודם. האם צריך שוב פעם ליטול ידיים עם ברכה? או לא? שדגל תמיד ידיים שלו. היה שם השחד ידע. או. לא מגיע סך, גם זמן. זה הסחדת. אז זה דבר שבאמת תלוי במחלוקת גדולה. מה לעשות? מצד אחד, כנסה יחד דעת גדול. אנשים שכאלה שמושכים את זה שעות, אתה מגיד הזה. נכון, יש כנסה יחד דעת גדול. לכאורה יש כנסה יחד דעת גדול. אבל לא יש סחדת, אתה נותן לדעת ממילה. מה? לא, אבל הברכת. אתה נותן לדעת ממילה בשביל הסחדת. בגלל ההסחדה אתה נותן ידיים. לא, אבל פה הוא מרח. זה הבעיה שזה ידע. אני אומר, מבחינת... הוא צודק, רפי רבי צודק. מבחינת ההסחדה, מבחינת הידיים עצמם, אתה נותן ידיים. מבחינת הברכה, זה השאלה... נתן את הידיים, לא הבנתי. נתן את הידיים. בגלל ההסחדה אתה נותן ידיים. תאורטית, אתה לא מול תול פעם שנייה. אם הסחת דעת, אז אתה צריך תול פעם. בסדר, זה הנקודה. שבגלל שיש הסחדת, למשל... אכלתי תפוח, נתתי ידיים. אני שואל את החייך מגלות, אוכל לחם, אני צריך לתת לו ידיים? לטיבולה במשפיעה. אוקיי, אבל אתה לא שואל. לא צריך. זה השאלה? למה? או שאולי... מה אתה פוסק? שאני אברך בלי איתו. שאלה קשה. אבל שידע מה מתכנן, אני מברך במקום ככה. שיהיה ואתה עושה עדיף, לא? זה שבדי ידיע מתכנן, זה הידיע, אבל אנחנו לא... רגע, ואם הוא... אם דירך אמיתי עוד ידיים... לא, השאלה היה מעדיף שיברך באותו רגע את העם המוצא. לא, מה פתאום? למה אתה? בגלל שיש סדר. כל מיני לחכות למצב הרבה זמן. לא, אבל ויהיה, יש פה מקרה אחר, הוא אמר, בירך ה... מה עם לחי עוני? איך, על מה, אני מתחנת, עלת על המצע. אה? אתה תשנה את כל הסדר בשביל זה. שנה אחרי זה, שנה אחרי זה, כולם יתלהבו, יעשו מזה גם ככה. אבל השתנה הסדר, מה לעשות? אבל זה בעיה. שנים תעקים ומחליפים זמנים. אבל אתה בבעיה הלכתית פה. אתה לא בעיה, יש פתרון. קודם כל יש, יש לך על מי לסמוך. פתרון, אני לא... יש לך על מי לסמוך. פתרון הוא כזה. הגמרא אומרת, שם בדף קופתתואר עמוד ב' בפסחים. מה הסיבה שאנחנו צריכים נטילת ידיים שוב פעם? עשינו נטילת ידיים בדבר שטיבולו במשקה. למה אנחנו צריכים עוד הפעם נטילת ידיים? אומרת הגמרא, כיוון לבעי למאמר אגדתא, דילמה סוכן הסחד, דעתה. כיוון שצריך לומר את האגדה, אז הוא ישיח את דעתו. וכיוון שהוא ישיח דעת, אז צריך לטול ידיים עוד הפעם. אז ההלכה ככה, כך פוסק הרב עובדיה. אם הוא השיח דעתו, אם הוא שכח בכלל,
יכול להיות שתוך כדי האגדה הזו הוא חיכך בראש, גירד לו בגב, הכניס את היד, אז הוא הסיח דעת. אז עוד פעם, הוא יצטרך לחזור ולברך. אבל אם הוא יודע בדעתו, יודע בעצמו, שהוא שמר על הידיים, והוא לא נגע במקומות שיש בהם מלמולי זעה, אז לא יברך עוד פעם על נטילת ידיים. זהו, הברכה שהוא ברך, עולה לו. איתול עוד פעם? איתול, אבל בלי ברכה, ליתר ביטחון. נטילה לא אכפת לי שיעשה, זה לא מפריע לי שאיתול או לא איתול. השאלה פה זה אם לברך או לא. אז זה המסקנה. אם הוא יודע, רגע, מה עשיתי? נזהרתי או לא נזהרתי? אם אתה לא זוכר, סימן שלא נזהרת. תסחת, דעתך. שכן יש שיח הדעת. בשביל שלא יהיה שיח הדעת, צריך שכל הזמן הוא יזכור. אבל אם הוא לא זכר, לא זכר שר, לך תתור ידיים עוד הפעם ותברך. זה המסקנה להלכה. אם עכשיו אני עבדתי לך, עמדתי לך, עבדתי לך תקוע, נתתי ידיים, עבדתי לך תקוע, כמה חדים אני אוכל למוציא. חמש דקות. אין פה הסחת, אין פה כלום. אני צריך ישב שבע שעה, אני צריך ליטול ידיים, לברך מה, לא שאני לא עושה, לא מברך ונתתי לך בכל למוציא. מה עשית? לקחתי תקוע אחת, נתתי ידיים של דבר שתיבולו במשקה. לא התכוונתי לאכול להם. גם עד לאכול את התקוע, עמדתי, אני בדיוק בריתי לחם טוב, אני אמרתי, בא לי לאכול להם. עכשיו אני מברך על המוציא, נתנו לי גם על המוציא. המוציא לא עושה מברך. לכאורה, אתה לא צריך לא צריך לטול ידיים ולא תברך. פסלת את הברכה. זה כמו אדם שהוא בירך. הוא נטל ידיים. כן, אבל לא יודע שהוא הולך לאכול לחם. לא משנה. אני מברך להם, לא קשור. לא משנה, אבל הוא התכוון בשביל לטול ידיים ו... זה כמו אדם שנטל ידיים ולא בירך על נטילת ידיים וניגב. ורוצה עכשיו לברך, המוציא לחם מן הארץ. לפני שברך המוציא לחם מן הארץ, הוא אומר, היי, שכחתי על נטילת ידיים. אביבי, על נטילת ידיים, תברך בסעודה הבאה. ושאר כבר פספסת את הברכה. אין מה לעשות. זהו. נשאר הרבה. הברכה הפסד אותה. כן. מה אתה עושה צחוק? כתוב, אבל נשאר הרבה. כמה כרפס צריך לקחת בשביל הברכה? פחות מכזית. כמה זה פחות מכזית? 10 גרם. יפה מאוד. הרי יש מחלוקת. יש מחלוקת. כמה זה כזית? האם כזית זה שליש מהביצה או חצי מהביצה? אבל אמרת שזה אומר שזה 12. קבצה זה 54 גרם. כמה זה שליש? שליש זה יהיה... 18. כמה זה... שליש זה 18. חצי זה 27. אז לדעת תעריף הרמב״ם, כזית זה שליש ביצה. שליש זה כבר 18 גרם, 18 גרם זה כזית. לדעת התוספות, כזית זה כחצי, חצי ביצה. אז אנחנו מחמירים שכזית זה חצי ביצה, ולחומרה תיקח שיעור של חצי ביצה. בגרם, אם זה 27 גרם. אבל... אבל, יפה מאוד. אם אדם לוקח עכשיו כרפס, והוא יאכל שיעור של 18 גרם, הכנסת את עצמך בספק ברכות. תגיד מה, אבל זה פחות מ-27 גרם. נכון, אבל פחות מ-27 גרם, לדעת עריף והרמב״ם, עדיין זה כזית. עדיין אתה צריך לברך ברכה אחרונה. לכן, תיקח לך פחות מ-18 גרם, 15 גרם, לכל היותר. אם הוא כל כך רעב, אז יצטרך לחכות 10 דקות בין 15 גרם של כרפס ל-15 גרם, כדי שהוא לא יתחייב בברכה אחרונה. הרי השיעור של הכזית היה כמו אחר אותו בגדי אכילת פרס. אבל אם הוא חיכה הרבה זמן, יש לו הפסק של לפחות 9 דקות בין ה-15 גרם הראשונים ל-15 גרם האחרונים, אז טוב, וזה לא תצטרך לברך בין כך. הוא יסתכל עליך מוסטיק אחד לכל אחד, ומשפע אנשים שבאים לקרוא. יגמר הלילה. מה? תחת עלה. עלה, נכון. עלה, כן, אנחנו לא משנה ממה, תיקח. אל תקנה, זה אל תקנה. רגע, רב,
אם לא אוכלים את הכזית, אז לא אחת השיעור הכי מינימלי. מי קבע כזית? לא קבע כזית. הם קובעים משהו לאכול, הם לא מתכוונים שאתה תאכל שיעור, הכי לא, זה בשביל להעורר את התינוקות. אני אוכל גרם, אני אשים אותו עוד פעם. כן. זה בשביל להעורר את התינוקות, שישאלו. למדנו את זה. איפה היית? ישן. הוא עדיין טוב. הוא לא עורר את התינוקות, אבל המבוגרים צריכים להיות נערים ועומדים. עד שיעור בשעה 9. בחג. בדרך כלל, אנשים ב... בלת מהרבו? כן, אנשים נמצאים ב... מה לגביך? מה לגבי המטחה? אתה באנשים. אם הרבו צחוק, זה מכן הרבו. טוב, אנחנו נמשיך לעשות את השם מחר, את ההלכות. היום זה יום ההילולה של האלשיך הקדוש, רבי משה אלשיך, ג' בניסן. גם היורצייט של מרן, רבי יוסף קארו, מרן השולחן ערוך. כן, מעניין שהם קבורים בסמיכות אחד ליד השני. שניהם היו בצפת, בחייהם ובמותם לא נפרדו. לא באותה שנה. איך? באותה שנה? לא, לא באותה שנה. כולם סמוכים? או לא כולם באותו תאריך. אבל הם נפטרו באותו תאריך. האלשיך הקדוש ומרן. האלשיך למד אצל מרן לבית יוסף. הוא נסמך על ידו, על ידי מרן. נפטר לפניו. מי? האלשיך, לא? מרן העריך ימים. רגע, מי זה ששואל שקברו אותו ויהיה ענן מעלה והיה ראה את זה? אז זה הרמק, הוא עם השקר דובר. גם קבור שם, סמוך. אלשיך הקדוש אומר, אם נתבונן, נראה שכשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו על גזירת בני בתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדו ועיינו אותם 400 שנה. אברהם כתוב ש... והנה אימה חשיכה הגדולה נופלת עליו. והיא דבר השם על אברהם, ואז אמר לו את ה... אמר לו את הבשורה הזאת. זה בפרשת לך לך. בפרשת וירא, כשהקדוש ברוך הוא אמר, והשם אמר, מכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום ונברכו בכל גוי הארץ. כל הסיפור שם עם סדום. כולם מכירים את סדום. מילדות, מאז שאנחנו בגן, אנחנו שומעים סיפורים. ויש לנו את הרושם השלילי על האנשים האלו, על אנשי סדום. אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. שם התורה אומרת, מעריכה, כמה פסוקים נכבדים. ויגש אברהם ויאמר, אהב תספה צדיק עם רשע, אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, אהב תספה ולא תסע, זה מה? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אם יש, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אחר כך, ואם יחסרון 50 הצדיקים 5, מה, תשחית בזה? לא אשחית בעבור 5. ועוד הפעם, ואולי 40, ואולי 30, ואולי 20, ואולי 10, אברהם ניגש ככה דרוך למלחמה. פה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה.
עיינו אותם. תראו מה זה. וגם את הקשר יעבוד עודן אנוכי, זה אחר כך, אבל לפני כן, ועבדו ועיינו אותם 400 שנה. תגיד לי, איפה אתה? אברהם אבינו, על אנשים רעים וחטאים להשם מאוד, אתה ניגש ואומר, ריבונו של העולם, אף תספר ולא תיסע למקום. וכאן, זה הבנים שלך, אברהם. פתאום, שתק. בתורה לא כתוב כלום. הוא לא יודע שזבועה יקבל לתורה. כן, לא. זה אומר האנשך הקדוש. האנשך הקדוש אומר, יש הבדל גדול בין אדם שהוא נותן לבן שלו עונש, לבין אדם שלוקח את הילד שלו לרופא, יש לו איזה פצע מוגלה, והרופא צריך לנתח את הילד, והרופא צריך לחתוך בו בשר החי. ההבדל פשוט. אם ילד מקבל עונש, אז יכול לבוא מישהו ולהגיד לו אולי, בכל זאת, תסלח לו, אל תעניש אותו, תעשה טובה, וזה ולעורר רחמים. תסלחו לו. אבל כשילד צריך לעבור ניתוח, השם ישמור, אין מה לבקש רחמים. מה תגיד? אולי תוותר על הניתוח. תוותר על הניתוח, תוותר על הילד. אין חוכמות. אברהם אבינו, מתחילה עובדה עבודה זרה היו אבותינו. תרח, אבי אברהם ואבי נחור. אלה היו שם כולם תרחים. כולם עובדים לפסלים. כולם עובדים את האלילים. האמונה שלהם באלילים הייתה כל כך חזקה. זה פלא פלאות. עד שתרח לקח את אברהם בתור ילד והסגיר אותו ביד נמרוד. אמר לו, זה עלול לעשות לנו בעיות. האבא לקח את הילד. למה? כמו שאומרים את זה בליל הסדר, יש את הסיפור הזה מובא באגדות, שאברהם לקח אותו פעם תרח, אומר לאברהם, הנה, זה האלוהים שלנו. אברהם לקח צלחת של קוסקוס, אמר לאמא שלו, אני רוצה להאכיל את הפסלים. בא לי ליד הפסל, לא אכל ולא כלום, לקח אש, הצית את הכל, ויצא את השמש בציור, שרף את כולם, תרח מגיע, מריח ריח של שריפה. מה קרה? הם רבו ביניהם, שרפו אחד את השני. הוא לא איזה טיפש, הם לא שרפים בכלל. מה, אתה לא יודע? שרפו. לא, הם לא יכולים לשרוף. אמרו, זה שמה אוזני חנש שפיך מדבר. הם לא שרפים, אז... אז באמת איפה הם? נו, אז אנחנו שואלים שאלה פשוטה. אפילו ילד מבין את זה. מה, אתה... איפה השכל שלך? חתיכת עץ. הוא אומר לעץ אבי אתה ולאבן את ילד תני. איפה הם? היו אנשים חכמים. זאת אומרת שעם כל החוכמה שלהם, אבל האמונה שלהם בעבודה זרה הייתה כל כך חזקה, זה היה משהו מושרש שהיה קשה להוציא אותו. הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו, היה צריך להוציא עכשיו יקר מזולל, אברהם הוליד את יצחק, אבל לא רק את יצחק, גם ישמעאל נולד. אז את החלק הרע ישמעאל לקח. גם יצחק הוליד את יעקב ועשיו, גם יצחק היה צריך לברר את הטוב מהפסולת, היה את יעקב ואת עשיו. ועדיין, בשביל ללכת ולקבל את התורה, שכולה אור רוחני דק וזך, לא שייך לקבל את התורה, אם לא יעבור עוד תהליך של זיכוך. לעבור תהליך של זיכוך, זה לרדת, להשתעבד 400 שנה. היו צריכים לרדת ולהשתעבד 400 שנה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. אברהם אבינו ידע את זה. כאן אברהם מבין, זה כמו לבקש על ניתוח של הילד. אין מה לבקש. הם צריכים לעבור את זה, אין מה לעשות. זה לא כמו אצל סדום שהוא ביקש רחמים. שם זה עונש נטו, זה לא זיכוך. הם חטאים להשם, צריכים לקבל עונש. אבל כאן, זה אומר האנשך הקדוש. היו צריכים לעבור את התהליך הזה בשביל להזדקך. אבל ידוע שהקדוש ברוך הוא חסד ורחמים, קושי השעבוד השלים למניין. הרבה, השכינה הצטרפה איתם, ריבוי העם, יש כל כך הרבה תירוצים. למה הם בסופו של דבר, הם לא השתעבדו כל 400 שנה. אבל תראו דבר פלא. אומר את זה ברן החידה. אתם יודעים שהחידה חיבר שישה פירושים על הגדה של פסח. שישה פירושים. הראשון שבהם היה שמחת הרגל, ככה הוא קרא לזה. אחר כך הוא חיבר עוד כמה פירושים. אז הוא כותב, דבר, כל כך נהניתי שראיתי את זה, כותב שאם נשים לב,
בפרשת בו כתוב, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 430 שנה. רש"י שם מביא ש-400 שנה מגזרת בין הבתרים, ואיפה עוד 30 שנה? אומר עוד 30 שנה עד שיצחק נולד. זאת אומרת שגזרת בין הבתרים, והמעמד הזה של מעמד בין הבתרים, היה כשאברהם אבינו היה בן 70. עברו 30 שנה, אברהם היה בן 100, ואז נולד יצחק. אומר, למה באמת עם ישראל השתעבדו בפועל רק 210 שנה? אז אנחנו יודעים 210 שנה. הקדוש ברוך הוא הרי חישב את הקץ, הוריד 100-490, נשאר 210, וגם מתוך ה-210, תוקף השעבוד, ככה בהלכות שמעוני כתוב, 80. היה רק 86 שנה. 86 שנה זה היה קושי של השעבוד. איפה עוד כל כך הרבה שנים, עשרות שנים, איפה נעלמו? הוא אומר, עם ישראל היו מצוינים בארבעה דברים. במדרש כתוב שלא שינו את שמם, לא שינו את מלבושם ולשונם, והדבר הרביעי שהיו צנועים. והיו צנועים, שמרו על צניעות. גדרו עצמם מן העריות, ככה המדרש אומר. לא התערבבו. גדרו עצמם מן העריות. תראו דבר פלא. אנחנו בפסח שותים ארבע כוסות. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. למה אנחנו שותים ארבע כוסות? למה ארבע פעמים הגענו ממצרים? לשונות גאולה. פעם אחת. ארבע לשונות של גאולה ולכבוד מה? אני אגיד לך עוד שמונה לשונות, תשתה עוד שמונה כוסות. למה? שיערו שעד ארבע כוסות בן אדם עוד יכול לשמור על צלילות דעת, אחרי זה הוא כבר יהיה מסטול. למה תקנו ארבע כוסות? הוא אומר, תראה, כמה זה גימטרי הכוס? 86. 86. 86. כמה זה גימטרי האלוקים? הימי, כן, לא קוף. 86. 86. כתוב, ויער ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. ויער ישראל את היד הגדולה. כמה אצבעות יש ביד? 5. אצבע אלוקים. כל אצבע נקראת אצבע אלוקים. אלוקים זה 86. 86 כפול 5. 430. 430. עם ישראל שמרו עצמם, לא שינו את שמם, לא שינו את לבושם, לא שינו את מלבושם, והיו גדורים מן העריות. ארבעה דברים שהם שמרו על עצמם, הורידו להם כל אחד עוד 86 שנה, עוד 86, עוד 86, עוד 86, מה נשאר? 86 שנה. זה ה... וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. כשהם יצאו ממצרים, אז הם ראו, וואי, תראה כמה היינו צריכים להשתעבד. ויצאנו, זאת אומרת, כל השעבוד הזה שאנחנו קוראים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, זה היה רק 86 שנה. תכפיל את זה, זה היה צריך להיות כפול 5. זה היה צריך להיות 430 שנה. מושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 430 שנה. וכיוון שהם הורידו לעצמם 4 פעמים 86, אז אנחנו שותים 4 כוסות. והוצאתי, זה כמו שנגאלת ארבע פעמים, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. עוד דבר יפה שראיתי, תראו איזה תרגיל המצרי, זה החידאון. תראו, מה הכוח של מצווה שיכולה לעשות? ודבר אחרון, כתוב שהמצריים, כשהם, זה כולם יודעים את המדרש, שהם באו בפרך, פרך בפרח. איך הם באו? הם אמרו בהתחלה, מי שעובד מקבל 1,000 שקל ליום. ההוצאות של פרעה היו גדולים. הרי יוסף העשיר את פרעה מכל ההוצאות שלו. אז לא היה חסר לו כסף. טוב, גם לא היה כל כך הרבה אנשים, עדיין לא היו הרבה אנשים. אחר כך בעירב העם היה עצמו מאוד. אז... פרעה אומר להם, כבוד. מי שעובד מקבל 1,000 שקל ליום. אחר כך, ביום, אחרי כמה ימים, היום היה חם מאוד. אומרים לו, פרעה, זה לא עוד דבר. מזג אוויר חמסין, כמו שם במצרים, צריך להוסיף תוספת. למה אין בעיה? היום 1,500. אז כולם עלי הם חם מאוד. אז הם הורידו את הבגדים שלהם. כבר עליהם חם, הם לבושים רק חצי גוף למטה, חצי גוף העליון, לא לבושים בכלל, חם להם. אלה מחשמם המצרים, גנבים בני גנבים.
באו, כשהם היו עסוקים בעבודה היהודים, גנבו להם את הבגדים, הלכו לבתים של היהודים, אמרו לאישה, בעליך אמר שתביא לנו את כל הסכינים, את כל הגרזינים, כל הכלי מלחמה שיש לכם, תביאו לנו. והנה לסימן, הנה הבגדים. אם בעלי הסכים להוריד את החולצה באמצע הרחוב, סימן שזה באמת נכון, הוריד את הזה, הביאו להם את הכל. לקחו את כל הכלי המלחמה, אספו מהיהודים. בסוף הערב, היהודים באים, כסף, אין כסף, מה, משוגעים? אתם חייבים לבנות. מה אתה מדבר? אני אקח סכין, אני אשחט אותך, אתה מצרי. בבקשה, לך, הולכים לבית, סכין מברח מרגרינה אין להם שם, אין להם כלום. כשעם ישראל ראו את זה, קיבלו על עצמם לא לשנות את מלבושם. זה גרם להם לא לשנות את מלבושם. אתם רואים מה גרם לשנות את מלבושם? שינו את מלבושם, לקחו להם את הבגדים, עשו להם את התרגיל הזה. אדם לא שינה את מלבושם, אם לא היו משנים את מלבושם, היו... הגזרה הייתה צריכה להתקיים, אבל בכל אופן בדבר באופן אחר. נזכה בעזרת השם, להיגאל עוד השנה, עדיין לא מאוחר, עוד השעון יכול להגיע, בעזרת השם. בניסן יגדו, בניסן עתידים להיגאל, ברוך הדברי לעולם, אמן ואמן. יהיה חנניה ונקשה ומרצה, הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. רק יחבלה עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדיל. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמה דברה גרותי וימליך מלכותי ויצמח וקנה ויקרא בשם בחייכון ובמלכון ובחייד לכל בית ישראל בעגלו ובנקריב עם הוא אמן שמי רבה מברך לעלם לעלם היה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו לעילם ולברכתה שירתה דשבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ומואמן על ישראל ועל רבנן ועד תלמידיון הכל תלמידי תלמידיון דייבים להסכים בראות הקדישתה די באתרה עדים ודי בכל אתר ואתר יהיה לנה ודכון אלון שלמה חינה וזדה והחמד וחייך אדוני ובחמד ומואמן תהיה שלמה רבה מתנאי החיים וסבה וישועה ונחמה ושלווה ורפואה ואולי, חייב לך פרה ורח לסלם, חייב לך פרה ישראל, מואמן. ראש השלום עם רומא, והוא גם חייב לשמונה בקולמו ישראל, מואמן.